המאבק בין ישראל ואיראן הוא מאבק גיאופוליטי מקיף במזרח התיכון שכולל מדינות רבות באזור ומדינות מחוצה לו. מדובר בתחרות שבה ניצחון של כל צד משמעותו תבוסה מרה לצד השני ושינוי פני המזרח התיכון. ישראל לא יכולה להרשות לעצמה פחות מניצחון מוחלט בו, ניצחון שבו היא חייבת לגייס את מרב כוחה הדיפלומטי ויצירת בריתות במדינות המזרח התיכון והעולם. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות. בסרטון זה נזכור את התחרות בין ישראל ואיראן. תחילה ארצה להמליץ לכם להזמין את הספר שכתבתי גיאופוליטיקה, שמסביר את העולם של היום וההיסטוריה מזווית ריאליסטית. ניתן להזמין אותו באתר לאומנות, והוא מגיע לכם הביתה באמצעות דואר 24. ועכשיו לסרטון עצמו. מקום המדינה ועד 1979, משטר השאה האיראני היה בעל ברית לישראל במזרח התיכון. איראן הייתה יחד עם טורקיה תחת חסות אמריקאית ושיתפה פעולה עם ישראל. שיתוף הפעולה הזה כלל מיזמים צבאיים כמו פיתוח טילי ים ים ומכירת נשק ישראלי לאיראן. הוא כלל מיזמים ישראלים בתחום החקלאות והמים באיראן. הוא כלל שיתוף פעולה דיפלומטי כשאיראן הייתה ספקית הנפט הראשית של ישראל, נפט שהגיע לנמל אילת ומשם מצינור אילת אשקלון לשאר הארץ. שיתוף הפעולה הזה היה נחוץ לשני הצדדים בתחרות מול מדינות ערב, מדינות כמו מצרים וסעודיה. אולם בעקבות המהפכה האסלאמית במדינה ב-1979, היחסים אלו השתנו בצורה מוחלטת. משיתוף פעולה גלוי עם ישראל להכחשת שואה ומטרה גלויה של השמדת ישראל. איראן השיעית רצתה ורוצה תוך חתירה גלויה לכך עד היום להיות הכוח הדומיננטי במזרח התיכון, לאחר מכן בקרב מוסלמי העולם ובסופו של דבר בעולם כולו לקראת ביאת המהדי. לשם כך איראן זקוקה לשליטה מלאה על המפרץ הפרסי והדלקים שלו, ומשם תוכל לשלוט באספקת הדלקים הגדולה בעולם, מה שיוביל אותה לכוח בקרב מדינות אסיה. היא זקוקה לכיבוש כל חצי האי ערב לשם שליטה בחרמיין, בעיקר בקאבה שבמכה, כדי להיות בפועל למחזיקת המבנים המוסלמיים. מחצי האי ערב לשלוט בים האדום במצרי באב אל מנדב ותעלת סואץ, ובכך בעשירית מהמסחר העולמי. להיות בעלת כוח במזרח הים התיכון כדי לסחור ישירות עם אירופה ולהגדיל את כוחה בקרב אותה יבשת. משם היא תוכל להרתיע טוב יותר את טורקיה, שבשל המבנה הטופוגרפי שלה היא לא ניתנת לפלישה על ידי צבאות גדולים. הכוח הזה ישליך גם על כוחה באפריקה ובמרכז אסיה והקפקז. אולם מדינה אחת עומדת בדרכה. אותה מדינה היא אויבת דתית מושבעת שלה ומחזיקה בשטח קדוש של הר הבית, שבו נכון להיום יושבים מסגדי אל-אקצה, בו היא רוצה לשלוט על מנת להגדיל את כוחה הדתי, והשמלת ישראל תוביל אותה לדומיננטיות אזורית גדולה יותר. החתירה לכוח האזורי ולאחר מכן העולמי הזה היא חתירה גלויה של איראן מהרגעים הראשונים של המהפכה. בשנות ה-80 וה-90 הייתה לכודה בין עיראק של סדאם חוסיין, איתו ניהלה מלחמה של קרוב לעשור, לטליבן שפעל ושלט באפגניסטן, ולנוכחות הימית האמריקאית במפרץ הפרסי. היא חסרה תמיכה חיצונית והייתה למעשה אויבת של ברית המועצות. בשנות ה-80 היא הכניסה את משטר אסד תחת חסותה, כשהכריזה על העלאווים, עובדי האלילים, כשים ותמכה בחיזבאללה כנגד ישראל. בשלב זה הכוח האזורי שלה היה מוגבל. אולם בתחילה שנות ה-2000 כוחה הלך והתחזק. הפלישות האמריקאיות לעיראק ואפגניסטן יצרו וקום שבו היא החלה לפעול. בעיראק, מדינה שבין 60-70% מאוכלוסייתה הם שיעים, היא תמכה במיליציות שיעיות מקומיות נגד האמריקאים ונגד הסונים. היא תמכה בשבטים כלכלית ודיפלומטית ותמכה בגופים פוליטיים שחיזקו את המגמה הפרו-איראנית בבגדד. במזרח סעודיה, אזור שיעי בעיקרו, בו יש את מרב הנפט של המדינה, היא מחזקת ארגונים חתרניים שמנהלים מאבק גלוי במלוכה הסעודית. בבחריין, ממלכה בעלת רוב שיעי ושלטון סוני, היא מנסה לגרום למהפכה והכנסת האי הבחרייני תחת חסותה. גם את כווית, מדינה בעלת אוכלוסייה שיעית גדולה, היא מנסה להכניס תחת חסותה. זאת תוך לחץ על עיראק ומדינות המפרץ. קטר, חצי במפרץ ויצואנית הגז הנוזלי הגדולה בעולם, מנסה לשמור על עצמאותה בתמרון בין איראן, טורקיה וארצות הברית. התחזקות איראן באזור עלולה לשאוף גם אותה על הצד האיראני. שתי האויבות המרות שלה במפרץ הן איחוד האמירויות וסעודיה. סעודיה היא גם מתחרה ראשית על הגמוניה דתית במזרח התיכון. על מנת לספח את המפרץ, היא חייבת לנצח אותן ולגרום לארצות הברית לנטוש את המקום באופן מוחלט. אומן מנסה להישאר ניטרלית
תוך שיתוף פעולה עם כל הצדדים, אולם גם היא תיפול לידיים האיראניות במידה וזאת תתחזק במפרץ. מצרי הורמוז משחקים כאן תפקיד חשוב. חיל הים האיראני מקיים תרגילים שנתיים גדולים באזור ומטמין מוקשים ימיים על מנת להגביל ציים אחרים. התקפה ימית באזור הזה עלולה לגרום לשיבוש באספקת הנפט העולמית, וזהו מצב שכל השחקניות האזוריות והעולמיות מנסות להימנע ממנו. ניצחון איראני במקום הזה אומר למעשה שליטה על אותה אספקת נפט, כשמדינות כמו הודו, סין ויפן, אשר תלויות החלוטין ביבוא נפט וגז מהמפרץ, חייבות לקבל את הקו המדיני שלה, כשהיא תוכל גם להרחיב את הפעילות הימית שלה בצורה נרחבת יותר באוקיינוס ההודי והים האדום. איראן תומכת בחותים, זרם שיעי שהוא הרוב בצפון תימן ובחלקים מדרום מערב סעודיה. אלו מנהלים מלחמת אזרחים השנים האחרונות במדינה נגד הדרום הסוני, כשהם שולטים בבירת צנעה ובעיר הנמל החשובה אל חודיידה, תוך איום על העיר הגדולה עדן. סעודיה מנהלת מאבק אווירי נגד החותים, תוך לחץ עליהם בזכות הסונים המקומיים וחיילים מאיחוד האמירויות שבזורים במדינות נוספות בקרן אפריקה. המטרה הראשית שלה היא לנתק את החותים מכל מוצא לים, כלומר לכבוש את אל חודיידה, כיבוש שיאפשר לה להגביל את היכולת של החותים לפעול, אך לא לנצח אותם בשל הטופוגרפיה הררית שבה הם פועלים. איראן משתמשת בהם כקרקע נוחה לירי טילים בליסטיים על ערי סעודיה והמפרץ, ולמעשה לחץ כבד על סעודיה מדרומה. ניצחון סוני במקום ינתק את אחת מנקודות הלחץ השיעיות החשובות, אולם ניצחון איראני יביא לה לשליטה בפתח מצרי באבל מנדב, מה שעלול לשבש את נתיבי המסחר של ישראל וארצות הברית וישליך על כוחה של איראן באפריקה. במקום זה היא מנסה לחזק את הקשרים עם משטר אסיסי במצרים ומשטר בשיר בסודן. היא מנסה לתמוך באל-קאידה שבמגרב כדרך לערער את יציבות המשטרים של מערב אפריקה ובסופו של דבר להגביר את כוחה במקום. אך נכון לעכשיו אותו כוח הוא מוגבל. במרכז אסיה נסיגה אמריקאית מאפגניסטן היא בעלת חשיבות גדולה לאיראן, שכן נסיגה כזאת תיצור וקום שבאמצעותו היא תוכל לחזק פלגים הטליבן וכוחות שיעים באפגניסטן, פקיסטן והודו שנאמנים לה. כדי להרתיע את ישראל היא מחזקת את כוחם של החמאס, חיזוק שבאמצעותו היא מנסה לערער את כוחה של ישראל ולהסיק אותה מדרום, ובעיקר את כוחו של חיזבאללה, ארגון טרור שיעי המחזיק בכ-150 אלף טילים ורקטות המכוונים אל עבר ערי ישראל. ארגון זה, היושב באזור טופוגרפי קשה לכיבוש ובו קל לנהל מלחמת גרילה, הוא נקודת הלחץ החשובה ביותר על ישראל. בכל פעם שישראל תנסה לתקוף ישירות את איראן, באמצעותו היא תוכל לתקוף את ישראל. הארגון הזה מתבסס על האוכלוסייה השיעית של דרום המדינה. כדי לחזק אותו היא חייבת ליצור את הגשר היבשתי מאיראן דרך עיראק, סוריה ועד לבנון. מלחמת האזרחים הסורית סיפקה לה את הוואקום הנחוץ על מנת לבצע טיהור אתני בסונים, לבנות בסיסים במדינה, להעביר לוחמים שיעים מכל רחבי המזרח התיכון לסוריה, לחתר את טורקיה מדרום, להתבסס לאט לאט במזרח הים התיכון, לחזק את חיזבאללה ובעיקר לבנות מערכת טילים כנגד ישראל. כרגע אותה מערכת נבנית בעיקר בצפון סוריה. הכיבושים הנרחבים של המדינה האסלאמית במבצע נחישות תבועה סיפקו לאיראן והשיעים בעיראק את ההזדמנות לבנות את ההתקלות העממית, קבוצת מיליציות, רובן שיעיות, אשר יצאו להתקפה צפונה כנגד המדינה האסלאמית. הניצחון בשלב זה הוא כמעט מוחלט, ואפשר לה לבצע טיהור אתני של סונים. חטיבות שיעיות רבות מעיראק פועלות בשטח סוריה, כשתבוסתה של המדינה האסלאמית יצרה למעשה את הגשר היבשתי הזה, אולם ניצחון זה עוד לא מלא. איראן מנסה להכניס את הקורדים תחת חסותה, משתפת איתם פעולה תוך התנגדות לעצמאות קורדית. במזרח סוריה היא רוצה להחזיר את רוג'אבה כשטח סורי תחת משטר אסד. בצפון עיראק היא סייעה למיליציות השיעיות וצבא עיראק לכבוש את האי קירקוק כדי למנוע עצמאות קורדית. בשלב זה היא מנהלת יחסים עם טורקיה ומספקת לגז תוך שיתוף פעולה דיפלומטי איתה בנוגע לסוריה ועיראק. אולם אלו יחסים מתוחים מאוד שכוללים תחרות על השפעה בעיראק, בקטר, בקפקז ובמקומות אחרים. רוסיה, שחיזקה את יחסיה עם איראן מאז שנות ה-90, תומכת בה. היא תומכת בה דיפלומטית, תומכת בתוכנית הגרעין שלה, מספקת לה נשק ומערכות נ"מ, ולמעשה רואה בה נקודת לחץ על בעלות הברית האמריקאיות במזרח התיכון, בעיקר סעודיה וישראל, כדי להעביר אותן מטווח ההשפעה האמריקאי לטווח ההשפעה שלה. שיתוף הפעולה הזה עם איראן יישאר שיתוף פעולה, כל עוד איראן לא מאיימת עליה ישירות.
המבנה הטופוגרפי של איראן מונע מצבאות גדולים לפלוש אליה. דבר זה משאיר אותה מוגנת עם יכולות פעולה נרחבות יותר. כחלק מתורת הקמילה שלה נגד ישראל, היא מבינה שהתקפה ישירה נגדה היא לא יעילה, ומטרתה לחתר את ישראל על ידי כוח רקטי גדול שכולל טילים בליסטיים מאיראן עצמה, ליצור מצב שבו כל התקפה ישראלית תוביל להתקפה מסיבית קשה על ידי רקטות ללא איום ישיר על איראן עצמה. אותה קמילה אמורה לכלול החלשה כלכלית איטית של ישראל ובידודה מכל השקעות זרות, עד שבשנים הבאות תהיה חלשה מספיק לקראת התקפה צבאית. הכיתור הזה, יחד עם הנסיגה האמריקאית, אמורים לספק לה את הקרקע לפלישה למזרח סעודיה, פלישה שבה לאיראן יש את מרב הסיכויים לנצח. תוכנית הגרעין האיראנית משחקת תפקיד חשוב בביסוס הכוח האיראני. ראשית, היא יוצרת משחק דיפלומטי מתוחכם שבו היא מחזיקה בקלף מול ישראל ובעלות הברית האמריקאיות במרחב ובעולם. תוכנית שתוכל לנטוש במצב של הסכם המכיר בכוחה האזורי. שנית, החזקה ביכולת גרעינית היא כוח מרתיע מספיק חזק מכל פלישה או התקפה על שטחה, מה שנותן את היכולת לתקוף מבלי להיות מותקפת. תוכנית הגרעין הזאת מסייעת לה ביחסיה עם מעצמות אירופה שלא רוצות להיות כפופות למדיניות האמריקאית וכן רוצות ביחסים מסחריים רשמיים איתה. ישראל לא יכולה להרשות לעצמה לתת לאיראן לנצח ובכלל להמשיך לנהל את אותה מדיניות שהיא מנהלת במרחב. בשל המרחק אליה, גודלה העצום הן גיאוגרפית והן באוכלוסייה וכלכלה, ישראל חייבת ליצור כמה שיותר שיתופי פעולה כדי לבודד את איראן, להחליש אותה כלכלית ודיפלומטית, ובסופו של דבר לשנות את המדיניות שלה. תחילה ישראל תוקפת כל ניסיון איראני להתבסס מצפונה. חזית הצפון היא המיידית והקשה ביותר בכל מצב של מלחמה עתידית. שם ישראל מפציצה באורך קבע כל ניסיון של בניית תשתיות איראנית, העברת נשק, הימצאות של מפקדים שיעים בכירים, העברת אמצעי לחימה מתקדמים ללבנון, התקפת מפעלים ומחסני נשק וכדומה. התקפות אלו יכולות להתרחב בעתיד הקרוב גם למערב עיראק, ובמצב קיצוני ישראל תידרש לפלוש לדרום לבנון וסוריה. אולם הפעילות הזאת היא טקטית ולא תשנה את המדיניות האיראנית. עיקר האסטרטגיה הישראלית מולה היא בידוד והחלשה כלכלית שלה. ישראל חותרת, יחד עם המשטר האמריקאי, ליצור מערכת בריתות אזוריות ועולמית כנגדה. בשנה האחרונה, מדינות כמו תימן הסונית, אומן, איחוד האמירויות, כווית, בחרן וסעודיה, חיזקו באופן גלוי את יחסיהן עם ישראל. החיזוק הזה כולל באופן לא רשמי גם תמיכה צבאית. ישראל מנסה להפעיל לחץ על רוסיה תוך שימוש בקלף ההזק נגד משטר אסד על מנת ללחוץ בצורה עקיפה על איראן לא להתבסס בסוריה. ישראל היא בעלת קשרים עם אזרבייג'אן, מדינה שיושבת מצפון לאיראן ומתחרה בה, ולאחרונה, תחת החסות האמריקאית, ישראל מקרבת גם מדינות כמו פולין ואחרות באירופה כנגדה. התמיכה האמריקאית הינה חיונית התהליך הזה. הסנקציות שארצות הברית הטילה עליה במהלך 2018 מסייעים להחלשת הכלכלה והמטבע האיראנים. לאורך השנה האחרונה, מדינה זו חוותה סדרה של מחאות אזרחיות על רקע המצב הכלכלי ההולך ומחריף. המשך הלחץ הזה הוא המפתח לשינוי המדיניות האיראנית. ייצוא הדלקים הוא עיקר הייצוא שלה בכלל והצמיחה הכלכלית בה. הסנקציות האמריקאיות עליה והגברת תפוקת הנפט בארצות הברית פוגעים בדיוק בנקודה הכלכלית הכי רגישה שלה. יחד עם זאת, זהו לא בידוד מלא, שכן מדינות באסיה ומעצמות מערב אירופה רוצות בהמשך היחסים איתה, ורק המשך לחץ אמריקאי יכול להוביל לבידודה המלא. כל שינוי במדיניות האמריקאית, כמו בימי אובמה, יחליש מהותית את עמדת ישראל ועלול לדחוף אותה למדיניות תקיפה יותר עד כדי פתיחה בהתקפת מנע. נקודת לחץ נוספת עליה, שכרגע לא נמצא תחת שימוש, היא המיעוטים באיראן. הפרסים מהווים כמחצית מאוכלוסייה, שכוללת ערבים, אזרים, קורדים, טורקמנים, בלוצ'ים ואחרים. לאלו יש שאיפות עצמאות ואוטונומיה משלהם, ומנהלים בחלקם מרידות, התקפות טרור וגרילה. שילוב של לחץ כלכלי וחתרנות בתוכה מהותית כדי לפגוע במשטר האיראני ושינוי המדיניות שלו, כשפירוק איראן מבפנים הוא האפשרות הטובה ביותר, ויחד עם זאת הרחוקה ביותר. לסיכום, ניצחון של ישראל על איראן ידרוש ממנה לגייס את כל התמיכה האזורית שיכולה לגייס, להמשיך ללחוץ על זו כלכלית, להמשיך לתקוף בסוריה, ולמעשה להמשיך במאבק הגיאופוליטי הזה ברחבי המזרח התיכון. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על התחרות בין ישראל ואיראן. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.